אני לא נכנסת לחדר עם החורי הזה. הבנת? איפה העיניים שהיו לנו לפני 20 שנה? דיר בלק, אם את הולכת, אני לא בא איתך עוד פעם. יכול להיות שאני ממתנה לתור הזה. מה זה? את רוצה להביא את הריה? היי, מה שלומך? יש לי תור להיום ואני מרגישה נורא. רציתי לשאול אם אפשר לדחות אותו ליום שני. אני מצטערת, אבל התורים מלאים חודשים קדימה. בטוחה שאת רוצה לבטל? היא לא רוצה. כן. היא לא רוצה. אם... שתתגיע, שתתגיע. מספיק, איזה שיגונות. מתי היה תור הקרוב שלך? שישי בינואר, בשעה 11. מעולה. תקבעי לי. ורד בן עתיה. מה תפקי עם זה? מה השם, גברת? אילנה. אילנה מה? גברת בן עתיה. כאן! אהלן. יאללה.